Entendo que a gente vai chamar que ela é um mucmo a boca da cada israeli, não é o estado da cada vez que cada vez que a Israel é Súria. Anjei a um, não sei uma cada cada israeli, para moradores de suponim que ele tem sam, al cruz com letra da mesa, para moradores de romeim que ele tem máscara. Mahar, bichota a boca, eu digo mas que foi um, gamla em dar a clichis da cada israeli, chamou la kfar mazrat bejan, para dizer a suponim que ela fazia o suí. בכך תושלם לפי שעה ההיערכות הראשונית של משקיפי האו"ם בצידו הישראלי של הקו. מן הקו הסורי כבר איישו היום משקיפי או"ם שהגיעו מדמשק את שלוש העמדות המקבילות באזור הלג'ה, דרומית לסאסא, למרגלות החרמון, מערבית לאירנה, וכן דרומית לתל מסחרה, באזור שבו נערכו הקרבות עם חיל המשלוח העיראקי. שלוש העמדות אלו שנקבעו על ידי האו"ם בתיאום עם צה"ל והצבא הסורי הן הנקודות הראשונות שעל פיהן ייקבע הלכה למעשה הקו התוחם בין השטח הישראלי לשטח הסורי. לפי שעה מאוישת כל עמדה בשני משקיפי או"ם ובקצין ליווי של צה"ל או של הצבא הסורי. עד שיוקמו מבני קבע בנקודות הצפית, נמצאים המשקיפים בכל אחד מן המקומות בשני כלי רכב. מחר יוחל בשינוין של עמדות האו"ם הישנות, אשר בעקבות הקרבות והפקעת המערך הסורי צפונית לקונטרה, נותרו עתה בעומק השטח הישראלי. מחר תפונה עמדה אחת, ושתיים נוספות יבוטלו בימים הבאים. פינוין של עמדות אלו התעכב מטעמים ארגוניים בלבד. לאורך הקו הסגול יישארו איפה רק עמדות התצפית בגזרה הדרומית של רמת הגולן, באזור שבו נותרו כוחות צה"ל והצבא הסורי